הורים יקרים, אנו במנהל החינוך בעיריית ירושלים מתרגשים ומתכוננים יחד עמכם לקראת שנת הלימודים החדשה תשע"ט. לשם כך, החלטנו לרכז עבורכם את המידע החשוב בכל הקשור לרישום לגני הילדים במערכת הגנים. הורים לילדים בגיל 3 המעוניינים להכיר את הגן במועדי הרישום מוזמנים לפנות לגננת. בהנחיית משרד החינוך ומתוך דאגה לביטחונם ושלומם של הילדים לא התקיימו ביקורים בשעות הבוקר. תהליך הרישום הינו מהיר, פשוט וקל, ובו תוכלו לבחור את העדפותיכם. אנו, במחלקת גני הילדים, נעשה כל מאמץ לשבץ את ילדיכם בהתאם לעדיפות שבחרתם ובהתאם לקריטריונים. אז ראשית, מי זכאי לרישום? ילדים בגילאי חובה, גילאי טרום חובה וגילאי טרום טרום חובה. הרישום יתקיים בין התאריכים 17 בינואר 2018, א' בשבט התשע"ח, עד ה-6 בפברואר 2018, כ"א בשבט התשע"ח, והתבצע אך ורק במערכת הרישום באתר האינטרנט לאורך כל תקופת הרישום. המאחרים את מועדי הרישום ישובצו על בסיס מקום פנוי בלבד, על כן יש להקפיד על הרשמה במהלך תקופת הרישום. בכל שלב ברישום ולאורך כל תקופת הרישום ניתן לבצע שינוי בבחירת העדיפות לגן. בגמר תהליך הרישום תשלח הודעה המאשרת כי בקשתכם נקלטה. הורים המעוניינים לקבל סיוע והדרכה ברישום באמצעות אתר האינטרנט העירוני מוזמנים לפנות למוקד העירוני בטלפון 106. שימו לב, בחירת האופציה לגן הינה בגדר בקשה בלבד, וכחלק מתפיסת החדשנות של מנהל החינוך, לראשונה השיבוץ לגנים יתבצע באופן ממוחשב. השיבוץ יעשה על פי אזור מגורים, גיל הילד, צהרון, שיקולים פדגוגיים, צרכים מערכתיים ועוד. רשימת הקריטריונים המלאה מפורסמת באתר העירוני. הודעה על שיבוץ לגן הילדים תפורסם באתר האינטרנט העירוני החל מחודש מאי 2018 ותשלח לביתכם לפי הכתובת שנמסרה על ידכם בעת ההרשמה. ניתן להגיש בקשת ערר באמצעות טופס פניות ציבור למנהלת האזור או בכתב עד 15 יום מקבלת הודעת השיבוץ הרשמית. חשוב לזכור, הרישום במרכז הרישום בכיכר ספרא בניין 3 מיועדת אך ורק לתושבים חדשים, עולים חדשים, משפחות שרכשו או שכרו דירה, הורים לילדים הנשארים שנה נוספת וילדים חסרי תעודת זהות. יש לצרף צילום דרכון ילד והורה. אנו במנהל החינוך מתרגשים לקלוט את ילדיכם בגני הילדים ומבקשים את התגייסותכם המלאה בסיוע לילדים בהשלמת תהליך הגמילה מטיטולים טרם כניסתם לגן, שכן יכולתנו לסייע בנושא מוגבלת. מידע נוסף עומד לרשותכם באתר העירוני www.jerusalem.moni.il. עיריית ירושלים לרשותכם.